מקווים שלהם זה שימשי ודדי. מודיעין. למה? למה לא ממריאים כאן ה-F-16 במסלול 2-7? אמר ממריא, סליחה. אוקיי, הם ממריאים. ריף, תתיישרו, תמתינו, יובל, תתיישר בזה ותמריאים אם זרזו את אחריהם. עצור, עצור, אמר אביב. אמר באוויר. ניר מאוד, אני ממריא מזרחה, אני מבין. מה זה היה? איי איי איי, היה פה מישהו שנכנס חזק ל-Wake Turbulence. ערוץ סביב. בקר, אפשר להמריא? יאללה, תמריאו, תמריאו מערבה, אביב של ויף. אוקיי, ויף ממריא. שלום. אוהד, אחרי שתראה שלושתם חולפים אותך, אתה רוצה להתיישב ולהמריא, להצטרף אליהם. בקר, תיקח אותי, זה אמיר ליובל. יובל, אני אקח את יובל אליך, יובל, בכיוון... 250, טווח קצר, גובה... אמיר גובה... 6. 6, כן. אמיר, תתחיל שמאלית, אני קצת מושך. שמאלית. אוקיי, ויף 350 קשר, הקפות שמאליות. יובל, ב-210, 2 מייל. ויף, קחו מערבה. ויף, קחו מערבה להגן על ה... להגן על הסקאד המערבי. אוקיי, קיבלתי. משלים פה את הפנייה דרך השמאל, ואנחנו לוקחים מערבה. אוהד באוויר, מנסה לחבור. בסדר גמור, אני... אמיר, אני צד מוד שלך, בשעה 8, תוריד מהירות ל-350, כרגע... אתה מספר כרגע פטרול, 0-9-0. אוקיי, 0-9-0, 350 יהיה קצת בעיה, אבל אני אעשה. הם התחילה, שימו לב שגם האדומים ימריאו. ניר, תן לי הכוונות לניר, לריף. הכחולים, הכחולים ימריאו. אוקיי, אני, התוקפים שלהם קדמיים, יש להם זוג, ואחרי זה כל הערכה שלהם, ניתן לכם תכף נתונים לתוקפים, לקדמיים. ניר מאוהד מבקש הכוונות לביף. מאוהד, לא שמעתי. אוהד, תמשיך את הפנייה עד כיוון 300. 305. שומעים אותה טוב, עוד תקלה שנייה. קשר אני יובל. אני 400, קשר. מצוין. נרד את עוד? נשמור 400. אוקיי, יש פה שני סקאדים, יש עשן, הוא מזהה את העשן שעה 10 שלנו? כן. 4 בנק. תתחיל להתקדם שמאלה, אני מתחיל לגלגל פה. אספת מתחתנו. ניר, אנחנו באזור המזרחי, מזהה שני סקאדים שלנו על הקרקע, אנחנו עושים פה הגינה. ניר קיבל? קיבלת איתי? קיבל בדיקת קשר? אני איתך, אני איתך, דיברתי עם ניר, הוא לא עונה לי. מישהו ירד מהקשר, אז אני בודק, אולי יש בעד קשר. אני איתך, יאללה, תתחיל שמאלה 90 מעלות. אני ממשיך ישר. רג'ר. לצפון כאילו, מה? שמאלה, שמאלה, כן, 300. כן, אני אעשה פנייה ימנית אחריכם, אתם תמשיכו את 300 ואחר כך
במקום שמאלה עם ההתפתחויות עם המקם. ישר 300. יופי, תתחיל שמאלית, עוד פעם, סביב המטרה, תתחיל שמאלית. שמאלית. האויב צריך להגיע מכיוון דרום בגדול, מכיוון דרום, מכיוון 200, משהו כזה. לא, זה קשר אני מהמבנה השני, רחוק, וכיוון השמש. המטוסי הרב לקחו כיוון כבר. תגיד לי, ניר בתדר? תתקו לי אוזניות, אני מתחבר שוב מיד. אמיר, תתחיל להגיע לסביב, אני... אתה עושה פניות שמאליות, אני ימניות, בסדר? אני לא רואה את המטרה, את הסקאד, אני מחפש אותו. אצלך בצד שמאל צריך להיות. כי אתה טס מהר, אתה עוד פעם, לא צריך לטוס מהר, כי אנחנו צריכים להגן פה. תוריד מהירות ל-400. אוקיי, אני רואה את המטרה, היא... השני. שומעים אותי בתים ספיק? 9-0 מיני. חיובי. איך, אז אני אשדר לכם מיד בתים, זה יש לי בעיה באוזניות ב-SRS. אבל זה נראה רביעה, זה כנראה אמירתי. אני מיד אתחבר ואני אשדר לכם. אנחנו צריכים לחפש זוג. אוקיי, אמיר, יש לך מטרות מכיוון דרום, שים לב. תתחיל... ספייק. לכוון אליהם? כן, כן, נו, אין ברירה. הם באים... רואים? אני אתאפס גם, אין מה לעשות. או, יש הרבה, רגע. תדבר איתי מה אתה לוקח, יש ראשונים בגובה 20... הוא עד פה איתנו, הוא לידי בגובה... אני אקח את השלישי. 24,000. מתאים? תתחיל מי הראשון. טוב, הראשון... יש פה שניים ראשונים פשוט. הראשון, 22,000. נועל אותו. מה עם אילן? לא יודע, רק אנחנו בקשר. אלון מדר, הם הרבה יותר גבוהים... בעצם... תראו, הם הרבה יותר מרביעייה שם. אנחנו צריכים להיות במבער מלא לרוץ אליהם. הם גבוהים גם, כן. אז קדימה, כולם מבער מלא ולהתכונן לקרב. אני עוד שנייה אתחבר לכם. הם עושים לי פלנקינג, אני לוקח את הימני יותר, את המערבי יותר. בסדר, 22,000? חיובי, אני שומע אותך גם בקשר. אוקיי. אני לוקח מה זה שהולך שמאלה. עיר, אתה כרגע לא מול הסימולטור? אני זה רק מהליטי ובסיטי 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 ובסיטי. אני כנראה בינתיים אשיך לדבר איתכם טימספיק עוד דקה זה יעלה ואז אני אעשה את זה עם הטימספיק. פוקס 3, 22,000. שיגר עליי, אני מתייחס. אוקיי, מבנה של ויף, אנחנו לוקחים את אלה ששברו קצת ימינה מהבלגן שם. מבאר מלא להתכונן לקרב. אחד הנפל ראיתי, ממשיך ירות. יש לי שתי המטרות הכי ימניות. שני נפל, יפה מאוד. מה הגובה שלך? שתי הפעלות בינתיים. יפה מאוד, זה שני האלמנטים הקרובים אליכם?
המערבים יותר, כן. בסדר. מי לוקח את האלמנט של האלה ב-13,000 רגל? אני אקח. יש שם מישהו? אוקיי, אני עכשיו, יש לי תמונה. תשימו לב שהתוקפים שלהם מאחורה. אמיר, אתה הולך על איזה רביעייה. ויף, כל הרביעייה שלך, אני מציע ש... גובה 12, הוא קם עליי. התוקפים שלהם, יש מישהו שגובה ב-21 שם. אי אפשר ככה. תעלה בבקשה על ה-SRS. טוב. אוקיי, שומעים אותי? גם טיל אליי מ-18 מתייחס. אסף ויפוק, אתם הולכים על מקדימה. אלון, שים לב שיש בודד שנמצא דרומית מזרחית אליך, הטיל כבר לא עודף אחריך. בסדר, גמור. ויף, תתחיל לחזור עד כיוון 1-2-0, אני אתן לך לירד את התוקפים. התוקפים מגיעים זוג שמגיע מדרום. ויף, הגנתי טיל על התחת שלי. הטיל, לא, אין לך טיל, אין לך שום דבר על התחת, אתה יכול לפנות חזרה מזרחה. שום דבר אין אליך. תודה רבה, פונה. אוהד, אני אתן לך וקטור לירט את התוקפים, תיקח אותם בכיוון 1-3-0, אתה תהיה ברדיפה אחרי התוקפים והם ממשיכים מזרחה. רות, אני אחריו פוקס 3. אמיר, אתה, אמיר, תטוס כיוון 1-1-0, טווח קרוב. אוהד, תשים לב שמישהו מהם משלים עליך ממזרח, ממערב, מתקן. אמיר, אתה תפיל אותו. פוקס 2. אוהד, אתה תמשיך בכיוון הזה. תוצאה. מעולה. אמיר, תמשיכו בכיוון שלכם, תמשיכו בכיוון לכיוון התוקפים. אילן, אילן, תיירט בכיוון מזרחית אליך עכשיו קרוב, אילן. עוד פוקס 3. אוקיי. אסף, גם אתה הולך אליו? אסף, חלפת אותו, תמשיך עד כיוון דרום. נעשים לב, אילן משלים אליך, אילן משלים אליך ממערב. אוהד, הפלתי, תאשרו. אוקיי, אוהד, הם פנה אליך, תוקף פנה אליך, לא פגעת בו, תמשיך את הכיוון הקדמי אליך. שים לב שיגרו עליך, אוהד. אמיר, תמשיך גם אתה אל המטרה, נמצאת ב-1-0-0. יפה מאוד. הפלנו את אחד התוקפים. אמיר, אמיר, תמשיך עד כיוון מזרח. מזרח. אוהד נפל. גם אני נפלתי. אוסף, תמשיך עד כיוון דרום, ליירט אחד שלהם. אוסף, עד כיוון 1-9-0, מתקן, כיוון 1-6-0, 3 מייל, המטרה היא גובה 13. חלף אותי אויב שחי? חלף, הוא נמצא. אמיר, עד כיוון 0-9-0, זה אתה מיירט את התוקף שלהם, צ'ימשי. אילן, תעזוב אותו, בוא לעזור לאמיר. אילן, עד כיוון מזרח. יש לי פה מישהו על האף, מי זה? זה אויב או... יש לך זוג, שים לב, אתה ברדיפה, במי שאתה ברדיפה אחריו הוא אויב. אילן ובר, עד כיוון 0-9-0. קשר רע איתו, אני הולך עליו. בר, שומע אותי? יפה. ניר, ויף. הפלתם את כל התקופים כולם. ניר, ויף, פל, אני אחליף אותך? לא, לא, בינתיים זה מקשיב. אסף, אילן, בר, עד כיוון 0-3-0, תחתור את הדרך התוקף. תמשיכו, אתם תמשיכו עד... אסף, תמשיך אתה עד כיוון צפון להגן על ה... אוקיי, אמיר, אתה תמשיך בדיפה. בר, שומע אותי? בר, שומע את הבקר? ניר, יובל שומע. יובל, איפה אתה? צפונית יורד דרומה עם 5. 100%, יובל, תמשיך עד כיוון דרום, אתה וויף. ניר, יש לי פה משהו אדום בימין, בדאטה. פוקס 2. נקי אותי. אמיר, תמשיך, 100%, מצוין, אמיר.
ניר, 300 רם אחורה גובה 13, תנקה אותי. יפה, יפה מאוד, תוקפים שלהם הופלו. שימו לב שמגיע עכשיו מיירט חדש שלהם. ארטיפי, אמיר. ניר מביף. דבר. הופלתי, האם להחליף אותך? שלילי, שלילי בינתיים, שלילי. ניר, כיוון לבסיס? כיוון כללי? תמשיכו כולכם לכיוון, בינתיים תמשיכו כולכם לכיוון המטרה, לכיוון הסקאד המזרחי. ניר, מיובל כיוון. אלמנט אחד שלהם בלבד שממריץ צפונה אלינו. ניר, כיוון לבסיס, אין דלק. ויף, אתה ו... ביף, אתה ואלון מדר, תיקחו כיוון 1-2-0, אתם תלכו ליירט את האדומים של מיראז'ים המריאים. קיבלתי. ניר, חירום, אין דלק. כיוון הבסיס, ניר. כיוון הבסיס, אמיר, אתה בכיוון, תמשיך בכיוון הזה, עוד טווח של בערך... הפלתי עוד אחד, הפלתי עוד אחד. מעולה. ניר, יובל, לפגור זה אדום. מקווה שזה אדום. אמיר, תמשיך בכיוון הזה עוד 29 מייל. בבקשה. יובל, ניר, ניר, יובל. יובל, תמשיך את דעתי, תפנה עד כיוון, חזרה כיוון 0-2-0, לעזור לביפ ולעזור. אסף ללא חיבוש, מה זה? ניר, שאני אחזור לנחיתה? יש לך חימוש ודלק? אני בלי חימוש ובלי חימוש. אז תחזור לנחיתה. ורק שנייה מיד, ויף, אתה, יש מיריו אליך, תמשיך עד כיוון 0-9-0, יש זוג מיראז'ים בדרך אליך. 0-9-0, קיבלתי, תן הכוונה. 0-9-0, טווח של כעת של 4 מייל, למתקן 10 מייל, יש שם זוג מיראז'ים בגובה 4. אני מיד, יובל, תמשיך אתה עד כיוון 0-1-0, טווח של 16 מייל. יש לי מטוס על האף, דיקלר? לא על האף שלך, זה נמצא מצד ימין שלך. ויף, אתה תמשיך את זה עד כיוון 0-7-0, טווח 3 מייל מיראז'. אמיר חוצה את הסקאדי מעל... ניר, כיוון הבסיס. גובה. גובה שלו, גובה 6 מנמיך. ויף, תמשיך את זה עד כיוון 0-4-0, 3 מייל. אסף, תמשיך את זה, תמשיך לכיוון... אסף, כיוון 3-4-5, 10 מייל הבסיס. תודה. קשר עין. אילן, אתה... יש לך טילים? אלון, תמשיך עד כיוון מזרח. אלון, עד כיוון מזרח, אלון מדר. עד כיוון מזרח, יש שם מיראז' ו... אדומים מדדי, נראה לי רוב הכחולים נפלו בשלב הזה ונשארו רק 3 כחולים בחיים. מה אתם אומרים? נתחיל מחדש... בואו אולי נצא ונתחיל משימה חדשה, או נחליף תפקידים, או נחליט מה נעשה? רגע, אנחנו לקחנו מטוסים השניים. כן, אבל זה יצא פחות כיף נראה לי מאשר החדשים מנצחים חדש. תחת הכחולים נוצחו. נגמר הזמן. כאילו נגמר המשימה. תמשיך עד כיוון 0-2-0, טווח של 3 מים. אלון, אתה תעזור לביפ שיש מיראז' אחריו ברדיפה. 5 שניות. עוד מעט, עוד מעט. אנחנו עדיין בקרבות, עדיין בקרבות. דדי קיבל אז. בוא נעשה ביפ ב-10, נתחיל מחדש, אני עובר לערוץ השני. אוקיי, יש אדום שלהם מתקרב צפונה. ביף מורד, אתם שומעים אותי על ה-302.5? ביף, אתה בקרב עם מיראז'? מיראז', כן. לא מיראז', זה... יובל, יש את ניקוס, ממשיך צפונה עם F5. אילן, יש לך חימוש? אילן? יש לי חום. אוקיי, אילן, אני לוקח אותך לעירות כיוון 2-0-0, 36 מייל, גובה 8, מתי F-16, כנראה שיש לו גם טילים. אני נכנס על המיראז, ביף. כנס, כנס. הוא יזדקר, הוא יזדקר. אלון מדר, אלון מדר, תמשיך כיוון 0-4-0-5 מייל. תגיד לי, אני מוכן להיכנס, תכנס, כנס. אילן, תמשיך עד כיוון דרום. עכשיו, אתה עדיין עליו, תמשיך, תמשיך כפרה, תמשיך. אילן, 2-0-32. וואו! אתם בוער, הוא בוער. נמצא הגנתי? ניר גורם, מיראז' הוא פעל. כן? ביפי יובל, תמשיכו עד כיוון מזרח. עוד. אני אקח אתכם ליירט את המטוסים שלהם שממריאים מהבסיס.
אילן, יש לך את המטרה ב-2-0-0? ארטילי 10-2 יורים עליו, מעולה. אילן, יש לך אותו? חיובי. אוקיי, תשים לב שיכול להיות שנכנס להם תורה למטוסים שלנו, תשים לך עליו. אוהד? יכול להיות שנכנס על הסקאדיב, כן. אוהד אבילה? שומע. ביף ויובל, עד כיוון 2... אלון עד כיוון דרום, אלון מדר עד כיוון דרום. אוקיי, אוהד, מול הבקר זה 1-2-8-0-0. ניר, יובל לא קיבל, מה כיוון? בשנית. 128-0-0 ב-VHF, קצת התבלגנו הרביעיות, אז פשוט תאזין לבקרה. ויובל עד כיוון 1-4-0. רות 1-4-0. תמשיך נתון. 1-6-0, 10 מייל, אני לוקח אותך לסקיוק, גובה 2.5 בהנמכה. ניר, יובל, יש לי... תמשיך עד כיוון אלון, עד 1-3-0, 10 מייל. ויף, אתה ויובל, תמשיך עוד עד כיוון... יובל, אתה תמשיך כיוון 1-0-0, ויף, אתה כיוון 1-4-0. אוקיי, הוא נפל לסקיוק. נראה לי שאחד מהם ימריא עוד פעם F-16, טוב, לא משנה. המטוס הוא פעל, חוזר לבסיס. יובל 1-0-0. יובל, לא, תמשיך עד כיוון, עכשיו אוקיי, אתה מצטרף לאלון, מדר, תמשיכו שניכם כיוון דרום, עד כיוון דרום. ויף, שים לב שימריאו שניים אליך. אסף בחזרה באוויר מחומש. אוקיי, אסף עד כיוון... אסף עד כיוון 0-4-0, יש שם... מיראז'ים וסקאיוקים שמעסיקים את שלה. ביף עד כיוון צפון, והם משלים עליך מצפון. ניר, זה שאלה... רק בכיוון 2-0-0, 3 מייל. אני רואה שניים שם בקרב. ויף, קשר עין מיראז' נכנס. שלך באחד, ב-2-0-0, 2 מייל, אלון. טוב הנמוך. באיזה מטוסים... באיזה מטוסים הכחולים? הכחולים במיראז'ים וסקאיוקים. הוא נוחת, הוא נוחת, הסקאיוק נוחת. תפיל אותו, תפיל אותו! בסדר, עשיתי יד. התרסק. ניר ואוהד, יש לו קשר איתו עכשיו, נא לקרוא לו הסקאיוק. אסף, אני אתן לך נתונים. אסף, ניקח אותך לירות F5, עכשיו בכיוון 0-3-0, 44 מייל. אסף, 0-3-0, 44 מייל, גובה 12, F5, כיוון דרום. אני רואה אותו בדאטה לי, תודה. ניר, ליובל. אלון מדר, תמשיך, אלון, תקנה עד כיוון מזרח, תלך להפעיל את דדי ובסקאיו. ויפעל האף שלך עכשיו, הטווח של 4 מייל ממריא סקאיו. אלון, תמשיך עד כיוון מזרח, יובל עד כיוון 1. איפה שאתם ככה יושבים לנו על השדה תעופה? ביף, יש לך קשר עין דרומית אליך? חיובי, קשר עין, מפיל אותו. אוקיי, אלון, אלון מדר, תמשיך עד כיוון דרום, יש את ביף, רודף אחרי סקאיו. יובל, תמשיך עד כיוון 1-2-0, 5-5 מייל. אוקיי, אלון, ניתן לך מטרה חדשה, אלון מדר עד כיוון מזרח, טווח של 10 מייל, סקאיו קונדרים. אוקיי. ויף, תמשיך... תודה. יובל וויף, תמשיכו עד כיוון צפון עכשיו. אתה יכול לתת הכוונה על זה כבקר? מה זה? נקרא גם מעל ג'יו, יש משהו מעלינו? יש... הדבר היחידי שיש זה בטוסקאיוק שמומרים. יאללה כולם, בואו נצא רגע, נתחדש, נעשה את המשימה מחדש. אני הכחולים קצת... הכחולים קצת התבאסו נראה לי. בואו נעבור רגע כולם לערוץ הכחולים. כל השאר לעבור לערוץ הכחולים בינתיים, וכשזה יסתיים, גם השאר יצטרפו. לעבור לערוץ הכחולים. Channel switched.